מסכן יום גשום למדי, ואני הגעתי למושב צופית. סמדר, אני שומעת הטלפון, מה זה איפה? והנה אני מגיעה, יד שלי קצת רועדת, אין לי חצובה כזאת ניידת. מאיפה נכנסים מפה? ייי, ותראו את מי אני פוגשת כאן. את סמדר, חמודה והמהממת. יום, יש גם קטני, שלום. היי לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם סמדר, מלכת עוגות הגבינה, האמיצה והחרוצה שאני מעריצה, ויצא לי שיר. מי שלא יודע, סמדר הייתה גננת, ועכשיו היא התחילה להתעסק באמת במה שהיא אוהבת בעוגות, וזה מדהים בעיניי שבן אדם קם ועושה מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, זה מושלם, זה השראה. איזה טיפ שבא. לגמרי, איחוד בייק אוף 1 פלוס 2, וואו! בואי תספרי לנו מה אנחנו עושים היום. תודה. היום אנחנו נעשה עוגת גבינה יפנית, מהממת טעימה, נעשה אותה בניחוח תפוז. העוגה פשוטה להכנה, תעקבו לאט לאט אחרי הדברים, הפרטים הקטנים. חשוב מאוד. כן, על הכלילות של הדברים, ואם תעשו במדויק, תעקבו אחרי ההוראות, תצא לכם עוגה מהממת. בהבטחה שלך, סמדר. מתחייבת. אז יאללה, אנחנו מתחילים! בקלחת על אש בינונית נערבב 120 מיל חלב ו-225 גרם גבינה שמנת עד להמסה. נוסיף 50 גרם חמאה ונערבב היטב עד להמסה מלאה. ניתן לתערובת להתקרר. בקערה נטרוף היטב 6 חלמונים עם זסט תפוז עד לתערובת תפוחה. נוסיף בהדרגה את התערובת הפושרת תוך כדי ערבוב מהיר ורציף. אנחנו בעצם עושים השוואת טמפרטורות. ננפה פנימה 80 גרם קמח ו-20 גרם קורנפלור. נערבב את התערובת היטב עד שאין גושים. בקערת המיקסר נקציב 6 חלבונים, וברגע שהחלבונים טיפה עולים, אנחנו מתחילים להוסיף 100 גרם סוכר בהדרגה. נקציף עד למרנג יציב. נערבב את המרנג בתערובת החלמונים ב3 פעמים. כל פעם נעביר קצת מרנג ונעשה את זה בתנועות קיפול ועם הטרפה. נערבב בסבלנות עד לתערובת חלקה. אנחנו משתמשות ברינג בקוטר 20. נניח נייר כסף מעל נייר אפייה, את הרינג, ונתחיל לקבצ'ץ' את נייר הכסף מסביב לרינג. נרסס בספרי שמן ונשים נייר אפייה מסביב. שימו לב שנייר האפייה צריך להיות נמוך. נניח בתבנית התנור ונשפוך את התערובת אל תוך הרינג. נמלא שליש מתבנית התנור במים רותחים ונכניס לתנור שחומה מראש ל-120 מעלות. טוב, אז הכנסנו את העוגה לתנור, ועכשיו העוגה הזאת מגיעה עם הוראות הפעלה שמאוד מאוד חשוב לעקוב אחריהם בשביל שהעוגה תצליח ממש כמו שצריך. אז כאן תהיו מרוכזים, קחו לכם טיימר ותקשיבו. 20 דקות על 120 מעלות, 15 דקות 150 מעלות. אנחנו פותחים את התנור, סופרים 10 שניות בקצב איטי, סוגרים את התנור, מכוונים את הטיימר ל-40 דקות, 100 מעלות. בדיוק. בתום ה-40 דקות סגרנו את התנור, חיבנו את הטיימר ל-20 דקות אחרונות, ואז אנחנו מוציאים את העוגה החוצה. עכשיו, אני יודעת שזה נשמע כאילו מפחיד וקשה, אבל ממש ממש לא, פשוט צריך לעקוב, וזה הכל. אני רושמת לכם את כל הפרטים בתיבת המידע, אז ברגע שאתם מכינים את העוגה, לצלם מסך. נחלץ את העוגה לאחר שהתקררה. גזרנו מראש כוכבים מנייר. נניח אותם על העוגה ונשים מעל אבקת סוכר. נסיר את הכוכבים בזהירות עם פינצטה, וטאדאם! עוגת גבינה יפנית אוורירית כמו ענן. וטאדאם! אז חברים,
להרים לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לנו בתגובות מה חשבתם על העוגה המושלמת הזאת. רמז, המושלמת הזאת. סמדר, תודה רבה שאירחת אותי כאן. תודה רבה, היה לי ממש ממש כיף. גם לי, בשמחה ואת תמיד מוזמנת. איזה כיף. וסמדר, בסרטונים שלי תמיד עוברים למבחן הטעימה. וואו. מוכנה? יאללה. יאללה, ביס.